שלום יוטיוב, הנה חבר שלי מראה כסף, קצת מסובך כי הוא מתאמן על זה גם הרבה, קשה. תזכרו. מי שמגלה מקבל 20 שקל, תקשרו אליי 054-687-0244. כבר שלך? לא. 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 זה לא הכסף, לא תדעו. ואיזה אלמנות זה? בסדר. זה הכל שלך? לא. מה שמשתי הקלפים שלך? לא. קח הקלף. האמצע? קח את הקלף שלך. דאם! איזה חיה!